במציאות שלנו, בכמעט 40% מבעלי ההכנסות הנמוכות אמרו שוויתרו על אוכל בגלל קושי כלכלי, אי ביטחון תזונתי זה מונח שחשוב להכיר. אז הנה מה שאתם צריכים לדעת. הגדרה אוניברסלית של אי ביטחון תזונתי זה היעדר גישה מספקת למזון בריא שדרוש לחיים בריאים ופעילים. בעת אי הביטחון התזונתי שהוא נחשב לסממן החמור ביותר של העוני, בישראל יש לפי המוסד לביטוח לאומי 243,000 משפחות ו-285,000 ילדים שסובלים מהבעיה, ואי ביטחון תזונתי חמור. חוסר ביטחון תזונתי זה שאתה מפספס ארוחות, ומה שאתה אוכל לא מה שאתה צריך. זאת אומרת, אתה יכול לאכול 3 ארוחות ביום, אבל אם כל הארוחות שלך מבוססות על תפוחי אדמה, אז אתה סובל מחוסר ביטחון תזונתי. מהאוכלוסיות שסובלות מחוסר ביטחון תזונתי, ילדים, מיעוטים, אמהות חד-הוריות, עולים או אזרחים ותיקים, משפחות של מה שאנחנו קוראים עובדים עניים. بدوف النقم عدم توصيلهن للمي برضو هذا الاشي بيأثر على شغلهن كمزارعين في القرى الغير معترفين كثير بيعتمدوا على الزراعه واذا المي عندنا غير صالحه للشرب غير صالحه للاستعمال ومش القرى غير موصله للمي فهذا الاشي بيأثر عليهن زياده على الامن الغذائي الموجود نشيم غروشوت باشوت ام هاف לא משלם מזונות, אין ממש ממש דבר. וכל האפקט לא לקבל מזונות זה מעל אגורות ושקלים. זה פוגע בהרבה דברים יותר רציניים. לדוגמה, גבינה צהובה בתוך סנדוויג'ים. לי לא היה לי כסף לתת את זה לילדים שלי. מה זה היה עושה לילד? בישראל יש קצת פחות מ-35,000 מבקשי מקלט, מאריתריאה וסודאן. בחצי שנה האחרונה מהאוכלוסייה הזאת גובים 20% משכר הבסיס שלהם, שהוא בדרך כלל שכר מינימום. 20% הולכים לקרן מיוחדת שבעצם נועדה לעודד אותם לעזוב את הארץ. כי את אותם 20% הם יקבלו רק כשהם יעזבו את ישראל. גילינו שהרבה אנשים נאלצו לוותר על הרבה דברים חשובים, בין אם לצמצם במזון, לבחור בעצם בין מזון לביטוח רפואי. אם זה או ביטוח או פרי, קרוב לוודאי שיוותרו על הפרי.